Okay, let's go. לקחתי את שלי, דמות מאוד חזקה. על הנייר זה משחק קל לבוטים. פעם ראשונה, GG חברים. פעם שנייה, בואו נראה. חברים, מי שלא יודע, אני אחלק לאחד מכם, או אחת מכם, סטארט-אפ מתנה. רק תיכנסו לערוץ וואטסאפ שאני עומד לפתוח ממש ביום ראשון אולי. וואו, איזה מעצבן. שמעו חברים, תחשבו אם זה היה קורה לכם ואתם לא נגד בוטים. הנה הדוב של ניטה. היא אמורה להיות איפשהו פה. הדוב שלו בא לי פה. אז היא פה. פה. הנה. חברים, הם פשוט FK. וזהו, GG חברים, W בצ'אט. ואני מקבל פיר, ומה אני מקבל? מהקרדיטים. אני עומד לקבל אותו בטיר 12. כמה הילים אנחנו ממש קרובים לפה. היום, שמעו חברים, אני לא משחק הרבה ברול סטארס, כפי שאמרתי לכם, אבל אני עדיין יודע לשחק טוב. ואני אומר לכם, עוד שבוע אני עוקף את עידן אינדגן, ואני פותח מועדון. יש לי מטרה, וזה להגיע ל100,000 סאבים. תוך פחות בקיצור, להגיע ל100,000 סאבים, ולהגיע ל1,000 סאבים עד סוף החודש. והפעם הגיימינג חוזר, היוטיוב חוזר.
אני יודע שלתקופה האחרונה נעלמתי הרבה לטיקטוק, הרבה זמן. הטופ 3. וואו, איזה מעצבן זה לקבל. 7 גביעים. כמה אחלה. אין סיכוי. בוא נראה. רגע, כאן יש לי סטארט-אפ. אגדי אתם חופצים. תכתבו בתגובות חופצים. אגדי אתם שוב פעם חופצים. תכתבו בתגובות חופצים. אגדי אתם שוב פעם חופצים. חופצים. אגדי אתם חופצים. 200 קונס. יפה. חברים, כאן ברור אתגר. אז בואו נראה את הכמות הקילים. אם אנחנו מתקרבים, זה אפשרי. חברים, אבל מי שאומר שברול סטארס הרסו את המשחק, שיכתוב אל בצ'אט. אל. וחיפשתי אתכם. הנה הדמויות האלה. הנה זמזמס. ביי חברים, ואני ימים שאני אשחק בלי סרטון, אבל אני אשחק ואתם תראו אותי עולה. זה משתמש שלכם. אתם תבחרו מה לעשות ואני אשחק. הנה. הסרטון יעלה כמובן ביום ראשון ואני מצלם את זה ביום שישי. וחיפשתי איפה אתה? שמע, הוא מת לזון, הוא FK. כמה קילים הייתי? עליתי רמה, דבר ראשון, כותבים דירס. קיבלתי ג'סי. היא הבחירה הכי טובה. ואני מקבל פה את פוקו. ואחרי פוקו לוקו. יכול להגיע אליה ל-350. אבל כל זה עומד להיות אחרי כמה אני יכול לעשות לכם סרטון בכל יום שתבקשו. חוץ מהכל יום יעלה בנוסף כמה עוד סרטונים. אחרי שנגיע למטרה נתחיל עוד משחקים. לא. שיט. 2 גביעים. למה עשיתי את זה ללייק? טוב חברים, נראה לי שנספיק לשחק עם שלי ונשחק עם ניטה. ניטה חזקה.
את המנגינות כמו לפטופ, המוזיקה. וחברים, אני תכננתי בהמשך שהערוץ יהיה חי ו1,000 סאבים לפחות לעשות סדרה. כן, חברים. בארון. לא, חברים. אם הוא מת הוא FK. איי. חברים, וזה היה הסרטון שלנו להיום. יאללה, ביי.